שלום לכולם, שמי סמיון. היום מכינים קימצ'י. קימצ'י זה סמל של המטבח הקוריאני ובלעדיו שום ארוחה בקוריאה לא יכולה להתקיים. אני נמצא במטבח שלי בתל אביב ולא ממש בקוריאה, אבל אצלנו בבית קימצ'י מבוקש לא פחות מכל דבר אחר. לכן משתדלים שהמצרך האהוב זה תמיד יהיה במקרר. אז מתחילים. אני מחזיק כרוב סיני, הוצאנו עלים לא טובים, עכשיו אנחנו מכינים אותו לשטיפה והמלחה. הצורה שאני חותך אותו. חיתוך פה באמצע וקורע. באמצע וקורע. בתוך המים. גם כאן. אנחנו סיימנו להמליך את הנאפה, את הכרוב הסיני שלנו, לשעתיים. כל חצי שעה אנחנו נהפוך אותו. נכון לעכשיו אני רואה שכרוב הספיק להוציא כבר מספיק נוזלים, יש לנו להפוך אותו עוד פעם אחת ואנחנו עוברים לשלב הבא. אנחנו מכינים רפרפת שתשמש אותנו בהמשך. יש לנו 2 כוסות מים בסיר, 2 כפות של קמח אורז ונצטרך גם 2 כפות של סוכר חום. הכל מתחיל לרתוח כאן, אנחנו מוסיפים סוכר. אנחנו מכניסים שום, ג'ינג'ר ובצל לתוך מעבד מזון ועושים מזה מחית. חצי כוס של רוטב דגים. שתי כוסות של גוצ'וגארו.
לאחר שטיפה של כל כרוב, אנחנו נותנים למים להתנקז, ואז מתחיל השלב האחרון והמעניין ביותר. אנחנו סיימנו את ההכנה, כל זה יעמוד 3 ימים לתסיסה, ולאחר מכן יעבור למקרר. ניפגש בעוד 3 ימים. עברו יומיים, מראש תוכנן להשאיר את הקימצ'י שלנו 3 ימים ולא יומיים, אבל בחוץ אביב, בתוך הבית הטמפרטורה עלתה כבר, לכן רצוי לבדוק מה קורה בתוך הקופסאות שלנו. עכשיו אני פותח את המכסה, לוקח, זה לא משנה, מזלג, כף, כל דבר, ולחיצה על הכרוב. מה שאני רואה שלמעלה עולים בורות, אפשר לאכול את הקימצ'י גם עכשיו, אחרי יומיים שהוא היה בחוץ. התסיסה כבר התחילה, ויש לו כבר את הטעם האופייני, למרות שהוא לא מספיק חזק. אבל בעוד שבוע-שבועיים הוא יבשיל הרבה יותר, והטעם שלו יהיה הרבה יותר אופייני לקימצ'י מוכן. מי אמר שהקימצ'י הטרי שעשוי רק עכשיו הוא לא טעים? נהדר. בתאווה לכולם. טוב, מעבירים את הקימצ'י לתוך המקרר. חמוץ, מתוק, ארומה של צ'ילי הקוריאני גוצ'וגאו, הטעם של ירקות שמלווים את הכרוב, נפלא. בקוריאה היה נהוג להכין קימצ'י לקראת חורף, לעונה שאין מספיק ירקות טריים, וקימצ'י למעשה זה התוספת לכל דבר, ושאוכלים אורז, בשר, דגים, וכן הלאה וכן הלאה. שיהיה לכם טעים, נעים. הדבר הזה נפלא ומתאים להמון המון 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 תבשילים כתוספת.